מפקדי מחלקות, תנו סטטוס. סוף סוף אפשר להתחיל. ערב טוב אחי להב, היום היה יום עבודה מצוין כמו תמיד. מפקד הכוחות המיוחדים שכבר אחרת מוסר את התודה העמוקה שלו על האירוח הלבבי. עוד תודה מיוחדת לליפטניסטים שגרזו את כל המשגרים של החנית. איך אפשר לשכוח את הכוחות המיוחדים שלנו שתפסו את חסן נסראללה ומחלקת מכוני היקרים שבנו מנוע שעובד על צה"ל. ועכשיו אחי להב, הייתם מוכנים לרגע המרגש ביותר של היום? גלגל הגזרות! תראו על מה גלגל נעצר, מצעים פרוסים, תיקים על מצעים. אני לא מבין, למה אף פעם זה לא יכול ליפול על משהו טוב? לא נכון, לפעמים זה נופל על דברים טובים. מעכשיו אין מצעים. מצעים בראש מיטה. מעכשיו מקבלים מצעים למשולשים, מרובעים, תומנים שני שוקיים, טק צוואר. ארוחות צהריים רק בימי שני. אין טוסטרים. אחד חייב לשפשף גמד לפני שהולכים לישון. צריך לקצר כל כבל מעריך. צריך להעריך כל כבל מקצר. טוב, הדבר הבא, יום ד' לכל חייל בספינה. סתם, עבדתי עליכם שבת כוננות מיידית. יצא מזה שום דבר טוב. אבל אתם זוכרים איזה כיף הבמה עם מפקד?